קוותט פרודקשנס. אחי, לא עושים השנה. לא, לא, אני כוח, אחי. באמת שאני כוח. די כבר עם שטויות שלך. בפרקים הקודמים של הטלטאביז. תגיד לי! אתה מזהה את הבחורה הזאת? תן לי, אני מביא את השפה הזאת. אני יודע מה יקום לו לדבר. אתה רוצה לשחק משחק, אה? גוף. נעים לך? נעים לך? אתה אוהב את זה, אה? בוא נשים את הדברים על השולחן. שקט, אל תדבר. תפסיק לדבר. תעשי הכל. אל תדבר. שקט, שקט. מה עשית בצום הערבה? מה עשית בצום הערבה? אל תענה לי, מה עשית בצום הערבה? למה זרקת פלפלים על אנשים? תמיצו. אתה אומר לי עוד פעם ככה, אני חותך לך את העיגול. מה זה? אתה נוגע לי בעיגול, אני עף עליך, יא. צדד את החיים. אני חייב להשתין.
הטלטאביז החליטו לעקוב אחרי טאביצ'וך. תביא את הרגיל שלי. היי כפרה. Smile. That's all I ask of you.